עמית. כן, ארז. שלום עליכם. מה נשמע? איזה אחלה גינה. מלא שומר, אני רואה מעולה לפוקאצ'ה. פוקאצ'ה שומר, זה נשמע לי מהמם. כן, מהפכני. וגם עלים של פטרוזיליה. כן, נוסיף מלא ירק. אתה רוצה קצת עלים כאלה גם? כל ירק הולך בה? בוא, אני אביא אורגולה, בוא. איזה כיף. אוי, נהדר. איזה כיף. כך, בוא. יאללה. אנחנו עושים עכשיו מה? פוקאצ'ה שומר? פוקאצ'ה, נתחיל מבצק. אז רצית לראות איך השומר מסתדר פה, והפרמז'אן. אני מת לראות איך השומר מסתדר על הפוקאצ'ה הזאת. אבל שים, אל תפחד. עוד צד. עוד צד. עכשיו רק לבצוע. כן, אוף, אלוהים, יאללה. אני גם אעשה עבודה. וואי. טוב, עכשיו אנחנו בשקיעה. מה רע, תגיד? לא רע. שומר זה אדיר.